עמוקים ואדם. המניע לבחירת הנושא מאוד אישי. לפני כחודש נולד בשעה טובה נכדי חן, בנם של ביתי וחתני רחלי וידידיה. ביותי סנדק שמעתי את שמו לראשונה כמובן, חן שלום. ושירדתי מהכיסא ובדרכי החוצה, חשבתי ממש על השיעור של הרב ריסקין ואמרתי, יש דברים משותפים. הרב ריסקין, מורנו ורבנו, יהודי שהוא כולו מוצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. אמרתי שאני אקח את האתגר הזה ואנסה לאחוז בו ולהעביר עליו שיעור. צריך לומר שהפסוק מאתגר. אפילו הביטוי מציאת חן, למדתי שלא כל כך פשוט. אנחנו יודעים שיש מערכת של קיום מצוות, של שכר ועונש, שזה הדרך שלנו לנהל את החובות מול ריבונו של עולם. מה המשמעות של מציאת חן? לא כל כך ברור. האם זה מסלול אחר, מסלול אלטרנטיבי? יתרה מכך, מה זה שכל טוב? בעיני אלוקים ואדם, האם זה כל כך פשוט? האם בעיני אלוקים ואדם זה גם וגם? האם הראשון עיקר, בעיני אלוהים עיקר, ובעיני אדם משני? מה קורה כשיש התנגשות? האמת שנזכרתי דווקא באירוע מצער, לפני כמה שנים נהרג אחד הבוגרים של ישיבת נווה שמואל בטיול עם חבריו בחוץ לארץ, שמו יונתן אדלר, זיכרונו לברכה, וזכרתי שקצת קראתי עליו בדרשת הבר מצווה שלו, הוא דרש על הפסוק הזה, כי אמו אמרה לו שהוא ילד שמוצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. ורק כי פטור בלי חלום אי אפשר, ארצה ככה להביא מדבריו, שהוא נתן שלושה פירושים, הוא הוכיח אותם תוך כדי לימוד מקורות שמצא לו אביו, והוא למד יחד עם אמו, הוא הביא שלושה פירושים, אני אתן רק את המסקנה בדיוק כפי שהוא כתב בדרשתו. פירוש ראשון, הומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים, זה העיקר, אבל חשוב להקפיד מבלי לפגוע על ידי כך באדם. כלומר, יש דבר עיקרי, חן ושכל טוב יש למצוא בעיני אלוקים, והוא הדגיש להשתדל עד כמה שניתן שזה לא יהיה בהתנגשות עם בני אדם. הפירוש השני יותר מקושר, הוא מצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים, אבל איך ניתן לבצע את זה? על ידי כך שתמצא חן ושכל טוב בעיני אדם. כלומר, אופן הפעולה זה למצוא חן ושכל טוב בעיני אדם, ועל ידי כך אתה מוצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים. והפירוש השלישי, שכפי שאמרתי לכל פירוש הוא מצא עוגנים בפרשנים, שאם נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים, ונהיה אמיתיים ובני אדם יחושו בכך, כי הדרך היא דרך נכונה, אז התוצאה תהיה שנמצא חן ושכל טוב בעיני אדם. אוקיי, אני רוצה, למרות הדברים הכלליים שהקראתי בשמו של יונתן זיכרונו לברכה, אני רוצה להתמקד רק במשהו מצומצם בפסוק, מה המשמעות של ומצא חן, מה המשמעות של מציאת חן. מבחינה מילולית יש לזה כמה אפשרויות, בשפה המודרנית מציאת חן משמעותו שאנחנו מעוררים אצל האחר רגש חיובי. אדם שמוצא חן בעינינו הוא מעורר בנו רגש חיובי. יש גם פירוש נוסף שחן מלשון חנינה ומלשון חסד, אבל אני רוצה לנסות להתמקד בכמה מקומות בודדים ונתחיל
מההופעה הראשונה במקרא של מציאת חן. כמובן מדובר על המפגש הראשון עם נוח, שנאמר, ונוח מצא חן בעיני השם. גם צירפתי כאן את הנוסח בהבדלה בנוסח עדות המזרח, שמקשר לפסוק ונוח מצא חן בעיני השם, כן נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם, מקשר לפסוק במשלי. אוקיי, עכשיו צריך לומר שההופעה הראשונה של מציאת חן היא לא פחות מדרמטית במקרא. פרשת בראשית פותחת בתחושה פנטסטית. פרק א', פרשת הבריאה, הכל טוב, בסופו של כל יום כמעט, מסכם ריבונו של עולם, מסכם אלוקים את הבריאה ויר אלוקים כי טוב, ביום השלישי פעמיים כי טוב, ובסוף הבריאה, בסוף היום השישי לאחר בריאת האדם, ויש אומרים בזכות בריאת האדם, ויר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. פתיחה אופטימית, משובחת, הכל טוב. אבל ההמשך, נפילה דרמטית. אנחנו מכירים בפרק ג' חטא אדם הראשון, אדם וחווה, פרק ד' רצח ראשון של האנושות באנושות, אח רוצה אח, טרגדיה, חטאו של קין, ולאחר מכן חטאם של בני האלוקים מבנות האדם, והתוצאה הפוכה לגמרי ממה שלמדנו בתחילת פרק, בסופו של פרק א', שהכל טוב מאוד. וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו, רק רע כל היום. וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, והתעצב אל ליבו. לא נסביר את הפסוק מבחינה תיאולוגית, אבל תראו את ההיפוך. ויאמר השם, המסקנה, אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים. הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר חזרה מהכוונה המקורית ולמחות את האדם. ובאופן מפתיע, בסוף פרשת בראשית, בביטוי מטרים, ונוח מצא חן בעיני השם. לכאורה, פרשת נוח פותחת מיד לאחר מכן, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. והשאלה היא, למה באמת פרשת בראשית מטרימה ונוח מצא חן בעיני השם? השאלה היא, האם ונוח מצא חן בעיני השם, זה אגד זהה לנוח איש צדיק תמים היה בדורותיו? האם לפנינו שני ביטויים שהם שונים זה מזה? אני ארצה להתייחס למציאת חן של נוח בפרשנות שראיתי בספרו מעט מן האור של הרב חנן פורת, זכר צדיק לברכה, פירוש שמאוד התחברתי אליו. חנן שואל בספרו, מי מצא חן בעיני מי? לכאורה ונוח מצא חן בעיני השם, הכיוון הפשוט והקלאסי הוא ש... השם ראה בנוח אדם ראוי להציל דרכו את העולם, ונוח מצא חן בעיניו. אני מסביר חנן שמבחינה לשונית לא כתוב כך, לא כתוב הימצא השם חן בנוח, חן בנוח, אלא ונוח מצא חן בעיני השם. אומר חנן, נוח זיהה בהגשמה כמובן, דיברה תורה בלשון בני אדם, נוח זיהה חן בעיניים של ריבונו של עולם. וצריך לומר שיש כאן פירוש מפתיע. נוח התבונן בעיני השם וראה חן בעיניים, ראה שהקדוש ברוך הוא מתלהב ממנו. כותב חנן שהמפתח נעוץ בסודם של העיניים. העיניים הם כמו חלונות לנשמה. מבטן חושף את מה שגנוז בליבו של האדם יותר מכל ביטוי חיצוני. עין טובה, רעה, זועמת, חומלת או אוהבת. במבט העיניים ניתן לראות את כל קשת הרגשות. מוכר השיר, רואה לך בעיניים, רואה את הכל. לאור זאת מסביר חנן שהמשמעות
של מציאת חן זה לגלות בעיני המתבונן בי זיק של אור וחסד, המלמד על יחסו החם והאוהב אליי. אני מתבונן באחר בעיניים, ומוצא חן בעיניים של האחר, שהמשמעות היא שהוא מתייחס אליי באופן חיובי, הוא מעריך אותי. אני רואה אור וחסד בעיניים שלו, אני רואה באהבה בעיניים שלו כלפיי. אגב, גם במגילת רות שנקרא בעוד ימים בודדים, רות ששבה עם חמותה משדה מואב, פוגשת ללא ספק הרבה מבטים עוינים. היא אומרת במר ליבה לנעמי, אל חנה השדה ועל הכתב השיבולים, אחר אשר אמצא חן בעיניו. אם אני נאמן להסברו של חנן, המשמעות היא, רות אומרת על הקט בשדה של מי שאמצא בעיניו, בעיניים שלו, חן וחסד כלפיי. ואכן היא אומרת לבועז לאחר המפגש, מדוע מצאתי חן בעיניך ואני נוכריה? אני אחזור לנוח ואומר, ונוח מצא חן בעיני השם, המשמעות היא, עיניו של הקדוש ברוך הוא, של ריבונו של עולם, המשוטטות בכל העולם, מביאות אכזבה מכל אדם אשר ביקום. כשנתקל בנוח, עיניו הכבויות של ריבונו של עולם אורו לפתע, עד שנוח יכול היה לגלות בהן זיק של חן כלפיו. בפירוש שבא ואומר, אני מתבונן בעיניים של האחר ואני רואה בהן חן, חן במבטו אליי. אגב, חנן כדרכו ואף אני אסכן לא מחמיץ את ההזדמנות להביא את פירושו של הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, בעניין מפגש המבטים בנבואת ישעיהו. כל צופייך נסו כל, יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו, בשוב השם ציון. כותב חנן, אלפי שנים מנהלים ריבונו של עולם וכנסת ישראל משחק מחבואים. בימים מקדם, הביט ריבונו של עולם בכנסת ישראל בעין אוהבת, אך היא הפנתה לו עורף ולא רצתה להביט בעיניו. את שגירשה הקדוש ברוך הוא מפניו, וצר לה בתקופת הגלות, פנתה כנסת ישראל ותלתה עין בשמיים. אך הקדוש ברוך הוא הסתיר פניו מאיתנו. שואל חנן, עד מתי יימשך משחק המחבואים בין כנסת ישראל לריבונו של עולם? וכך הוא מסיים, אמנם, ברוך השם שבנו לארצנו ובנינו את המדינה, אך רק כשיפגשו המבטים תבוא הגאולה השלימה. ומה עוד נבקש מהשם יתברך שיפגשו המבטים? למצוא חן בעיניו, עין בעין יראו. אם אני רוצה לומר הערה מעשית, יש כאן תורה גדולה, אני חושב, ביחס למפגש, לא רק עם ריבונו של עולם, אלא גם עם האחר. קיימת הדדיות. רב שגר כתב על כך, והצטט מדבריו, כשאני מאיר פנים לזולתי, כשאני מביט בו במבט אוהב, אפילו ללא מילים, אני מנחיח אותו, מראה לו שהוא משמעותי לי. בכך גיליתי אותו ועוררתי בו את הצד המוסרי. בסוגריים, זכרו את לוינס. אם מישהו רואה בדברים טובים, זה גורם לי לאהוב אותו, גורם לי לרצות להיות בקרבתו. החץ הוא הדדי. זה לא משהו חד סטרי. אני מוצא חן בתוך עיניך, ולכן אתה מוצא חן בעיניי. כשאני מוצא חן בעיניים שלך, זה מבטא את היחס שלך כלפיי, וממילא זה מעורר את היחס הטוב שלי כלפיך. אולי אני ארצה להביא הסבר אחר מעולמה של חסידות. חברי הטוב, הרב נתנאל אדרברג, שידיו רב לו בתורת החסידות, לימד אותי שעיקר החידוש בעולמה של חסידות, זה לא הדבקות כפי שאולי רבים חושבים. זה היה קיים כבר קודם אצל חסידים ראשונים, אצל מקובלים. הטענה
שלא היא, שהחידוש הוא לא העניין של הדבקות וכוונת הלב, אלא דווקא הסיפור של החן, של מציאת החן. ואכן, באופן לא מפתיע, רב נחמן בליקוטי מוהר"ן, תורה א', פותח את התורות בתורת החן. וכאן אני רוצה להביא מקצת מדבריו בתורה א', כפי שקראתי גם בספרו של הרב שגר בהסבר ליקוטי מוהר"ן. והוא אומר שם דברים שבעיניי הם לא פחות מנפלאים. כשאדם בא לבקש מבני אדם ומריבונו של עולם, באמת משניהם, כל אחד בדרך אחרת, ישנם כמה תנאים כדי שבקשותיו יתקבלו. ורב נחן מפרק את המילה חן בשתי האותיות שלה. חטא זה ביטוי לחוכמה. כדי שדבריך יתקבלו אצל האחר, החוכמה צריכה להיות מדויקת, הדברים שלך צריכים להיות מדויקים, לתת מימד אובייקטיבי. כלומר, דברים שבאים מתוך המציאות עצמה. הנון, שזה לקוח מעולם הספירות, מספירת המלכות, רב נחמן מדבר על האני, שכדי שדבריך יתקבלו אצל האחר, אדם צריך להשתחרר מתודעת האני המוגזמת, שהיא בעצם רק היא מאפשרת לאחר, לצד השני, נכונות להיענות לדבריך. לא לפנות מתוך אגו, אלא פנייה עמוקה של אמת. נדרשת תודעה גמישה, אל תכפה את עצמך על המציאות. תבוא נקי מאינטרסים. רב נחמן בתורה מוסיף את האות תף ומשלים את החן לנחת. צריך לדבר בנחת, לא לדבר באלימות במרכאות, אלא להקפיד שהדיבור יהיה נקי, נעים. הרבה פעמים יש פער גדול מאוד בין התובנות של האדם לבין חיי היום-יום שאותם הוא אומר. אין אלימה בין הדברים, ולכן זה יוצר שדבריו לא נאמרים בנחת. צריך באמת ליצור מצב שאדם יאמר את דבריו בכנות, דבריו מתאימים לאורחותיו, ועל ידי כך לא לדבר בחדות דווקא או בתקיפות או בפתוס, אלא לדבר את הדברים שישמעו הלב האחר. אגב, פרשנות ממש מקבילה ניתן למצוא אצל בעל השפת אמת על ויגש אליו יהודה, על פרשת גניבת הגביע, ושיוסף מוצא את הגביע באמתחת בנימין. למרות שבעל השפת אמת לא משתמש בביטוי של מציאת חן, הוא אומר בעיניי את אותם דברים. יש שם הרי מציאות שהיא בלתי אפשרית, הם נקלעו למבוכה, עשו חוזה שמי שימצא הגביע באמתחתו יישאר במאסר, ויהודה התחייב ליעקב להשיב את בנימין. ויאמר להם יוסף, אני קורא, ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? אני לא יודעתם, כי נחש ינחש איש אשר כמוני. ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? מה נדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. עונה יוסף ויאמר, חלילה, כמובן, המשנה למלך מצרים, חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד ואתם עלו לשלום אל אביכם. ואז ויגש אליו יהודה ויאמר. ואיך אפשר לומר, לפני שני פסוקים, אמרת, אין מה לומר, אין מילים, מה נאמר לאדוני, מה נדבר, מה נצטדק, הכל ברור. אומר השפת אמת, יש הבדל בין לגשת אל האחר לבין לומר לאחר. יהודה לא התחיל באמירה, הוא קודם כל ויגש. ואל מי הוא ניגש? אומר השפת אמת, אל עצמו. אדם לפני שניגש אל האחר ורוצה שדבריו ימצאו חן בעיני האחר, צריך קודם לגשת אל עצמו, לדעת אם הדברים שהוא הולך לומר מדויקים, יושבים על ליבו ומאמין בהם, כנים דבריו.
אם אכן כך, השלב השני הוא ניגש אל האחר. הוא לא אומר לו שום דבר. מה זה לגשת אל האחר? לגשת אל האחר זה להבין באיזה נקודה מגיע האחר למפגש איתו, מה הרצונות שלו, מה החלומות שלו. נכון, גם אולי לפעמים מה הוא רוצה להשיג, איך אני מגיע לשיח שיהיה אפקטיבי, משפיע ומתקבל אצל האחר. ואחר כך, ויגש אל עצמו, אל יוסף, אומר השפת אמת, אדם צריך לגשת בנקיות גם אל ריבונו של עולם ולבקש סייעתא דשמיא. ורק אחרי שלושת הגישות הללו, אל עצמו, אל האחר ואל ריבונו של עולם, אז ויומר, אז תשקול את מילותיך בנחת, בחוכמה, בלי אינטרסים אישיים שהם מיותרים, ותבוא לאחר מתוך הארת פנים, אז יש סיכוי שיתקבלו דבריך על ליבו ויכנסו על ליבו. אני רוצה לקראת סיום לומר דברים מפרשת השבוע שנהגנו לשמוע מהרב ריסקין הכהן. בעניינה של ברכת כהנים, שבאופן לא מפתיע כוללת את ברכת החן, נאמר יהר השם פניו אליך ויחונקה, והספרי מסביר, ובעקבותיו רשי ייתן לך חן. שואל הרב ריסקין, יש בפרשת ברכת כהנים שני דברים ייחודיים. אחד, ברוך אתה השם אשר קידשנו בקדושתו של אהרון וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. שואל הרב, איזה עוד ברכה אנחנו מצווים לברך באהבה? זה לא קיים. והדבר השני, מה החריגה הזאת אשר קידשנו בקדושתו של אהרון? ונוהג לומר הרב שהשאלה בעצם לא מתחילה. מה המשמעות לברך את עמו ישראל באהבה? לא שהכהן שמברך את העם עושה את זה באהבה, אלא אמר הרב ריסקין, חלק מתוכן הברכה שהכהן רוצה שתעבור לעם, שיהיה בתוך עם ישראל אהבה, שתהיה בינינו קשר והתנהלות שיש בה אהבה, לא כעסים, מתחים או חלילה מריבות ומדנים, אלא לברך את עמו ישראל באהבה, שתהיה אהבה שורה בתוך עם ישראל, בתוך החברה הישראלית. ולכן, אומר הרב ריסקין, אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, אהרון הכהן שהיה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, הוא האדם שניתן לומר עליו שהוא ידע להשרות אהבה בעם ישראל. ולסיום דבריי אומר מתוך תפילת עמידה, אבל אומר קודם כך, תפילה שהקדוש ברוך הוא יזכה את הרב ריסקין בעוד שנים רבות וטובות מתוך בריאות טובה, אשרינו שזכינו שדמותו הנושאת חן מברכת אותנו בכל יום בברכת כהנים באהבה. בהמשך ברכת כהנים, הברכה מסיימת, וישם לך שלום. וישם לך שלום, אני רוצה לומר, גם נכדי אתרי, חן, שמו השני הוא שלום. וגם לו אני מאחל, גם לכולנו, שנזכה לברכת השלום שכולם מייחלים לה בימים אלו. אני רוצה לסיים ולומר, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, אמן. ונזכה לברכה זו בחן, בחסד וברחמים.